גדעון אומר שהרעיון שהנחה אותו, גם בפעילות שלו, שחלקה מסוכם בספר הזה, וגם בהוצאת הספר הזה, היה אחד. אין כבוד לשופטים, אומר גדעון, שלא מכבדים את המקצוע שלהם ותומכים דרך קבע בכיבוש. שופט שסרח צריך לנזוף בו כמו שנוזפים בפוליטיקאי שסרח. גדעון מספר, גם בספר וגם סיפר לי, ביקש לומר את זה, שאיזשהו הד היה למכתבים שלו, אפילו הד רב, הד של כעס, הד של פחד. שופטים רבים מאוד התלוננו במשטרה, המשטרה הזמינה את גדעון לחקירות פעמים רבות, והוא כדרכו עצבן אותם, משום שכשהם שאלו אותו שאלות של חקירה, הוא נעם להם נאומים פוליטיים על הסיבות לכך שהוא כתב את מה שהוא כתב. פעם סיפר גדעון שעצרו אותו ועזקו אותו עם לידיו של סוחר סמים ממזרח ירושלים, כדי להביא אותו בפני שופט, כן, לבדוק אם הוא יעצר או לא. ופעם אחרת, שופט אסר עליו לכתוב כל מכתב לשופטים באשר הם, כל מכתב, לא משנה מה, לא משנה מה תוכנו, ואחר כך הוא שוחרר בערבות. הוא עתר בעזרת האגודה לזכויות האזרח, בעזרת עורך הדין דן יקיר, משום שהוא חשב שהעניין הזה הוא פגיעה חמורה בחופש הביטוי. הערעור שלו למחוזי התקבל, וההחלטה של שופט השלום בוטלה, וגדעון המשיך לכתוב את מכתביו לאי נחת של השופטים. דבר אחרון שגדעון ביקש לומר על הספר, היה שהוא ניסה למצוא מול ממוסד שיוציא את הספר הזה, אבל אף אחד לא היה מוכן להדפיס את זה, כי הם חששו מידו הרעה של הממסד המשפטי, מידה הרעה של פרקליטות המדינה וכו'. זאת אומרת שכל הדברים שהם ניסו להרוג אותם בקטן, אחד אחד, פתאום מופיעים לפניהם כגדוד. ובכן, לא נותר לו אלא להוציא את זה בהוצאה יותר קטנה ולא בהוצאה ממוסדת. ב-1983, בביר זית, עצרו אותי. ואתה די עזרת לצאת מהמוקטעה, שהיום היא כמובן מקום אחר, ואנחנו מכירים מאז, ומצבו של השמאל, זה בדיוק כמו שחשבתי עליו, מצבו של השמאל הישראלי היה אז רע מאוד. זאת אומרת, היו 150 איש שהיו הולכים לאיזשהו מקום, ויותר לא היו מגיעים, פחות או יותר כמות האנשים שנמצאים כאן היום. אני חשבתי על זה היום, מכיוון שבאמת, אני נשלחתי לכאן מהקרן, מגרמניה לכאן, ואנחנו שואלים את עצמנו איך אפשר לתמוך בשמאל בכל מקומות, בכל מיני מקומות בעולם, והתפקיד שלי הוא כאן לחזק את השמאל הישראלי, והמצב הוא בחירה. ואז נחשבתי באמת על הזמן שאתה היית, שאתה הצלת אותי פחות או יותר, היה מצב שבו באמת, אני חושב ש... הייתה הרגשה שזה לא הולך לשום מקום ושום דבר לא יקרה. מאוחר יותר קרו דברים, זה נגמר כמובן בתהליך אוסלו, שכולנו יודעים איך הוא נגמר, אבל בכל זאת, זה מה שלומדים, אני חושבת, כזה בפוליטיקה, שדברים באמת יכולים להשתנות. וצריך קבוצה מסוימת שמחזיקה קצת את הנר הזה ביד, וגם אם, כמו שאמרו בדרום אפריקה, גם כמות הלבנים שנלחמו נגד האפרטהייד היו כאלו שבמצב כזה שאפשר היה להכניס אותם לתוך תא הטלפון, זו האמרה המפורסמת, בסופו של דבר זה היה מאוד חשוב, ובאיזשהו שלב באמת היסטוריה משתנה במצב מסוים. אני חשבתי על זה גם כן בשלב שבו מסתכלים אנחנו היום על מה מעודד אותנו. אם אנחנו נגיד בגרמניה לפני כמה שנים דיברנו על אמריקה הלטינית, שזה מקום חשוב שהפוסט-קולוניאליזם באמת קורה בו, שהדיסקורס האנטי-אימפריאלי גגן ארצות הברית נעלם, מכיוון שארצות הברית לא משחקת יותר תפקיד כל כך חשוב, הסיפור הוא בין שוויס לבין לולה, אנחנו נמצאים במקום אחר, אנחנו נמצאים במקום שבו רעיונות חדשים פתאום מגיעים מארצות הברית ומבריטניה, ואפילו מרומא, מהכס הקדוש. דברים מעניינים קורים, ומהבחינה הזאת שינוי יכול לקרות, ואנחנו בתור קרן גרמנית באמת נורא שמחים, גאים שאתם נמצאים כאן, שאתם לוקחים כאן את המקום, ונמצאים כאן במקום שבו אפשר להחזיק את הנר הזה, ולהגיד שבעתיד מסוים, המיעוט הזה, שהוא באמת מיעוט באמת שמסתכלים על הפוליטיקה הישראלית, ומנתחים את הפוליטיקה הישראלית היום, אתם נמצאים במצב שנראה חסר תקנה, אבל זה לא חסר תקנה. אני חושב שמאוד חשוב לראות בן אדם כמוך, שבמשך שנים עשה עבודה against all odds,
ונמצא היום כאן איתנו, וכתב את הספר עכשיו, ונמצאים כאן המון אנשים שהגיעו לכאן לכבד אותך, ובצדק, ואני חושב שיכולים ללמוד הרבה מאוד ממך, ותודה רבה, ואני מקווה שיהיה לכם ערב טוב. האם גדעון השפיע במשהו על שופט כלשהו? האם עורר מחשבה בלב איש מהם? קשה לדעת. הוא הדאיג הרבה שופטים, הם התלוננו עליו, זה נכון. מכל מקום, עבודה לגדעון בוודאי נשארה, ואין כמו גדעון שיודע להמשיך ולעשות אותה. גדעון, כמו שאנחנו יודעים לצערנו, לקה לאחרונה במחלת גוף שמקבילה אוטופיזית. אבל מהשיחות שלי עמו אני יודע שיש לו חשק להמשיך ולרדוף, החשק הזה נשאר בו. ובכן, אני מאחל לו ואני מאמין שכולנו מאחלים לו עוד שנים רבות של עבודה פוריה במרדפים המשפטיים האלה. גדעון, אני לפחות, כשבאתי לסיפור של השבועים בקדש, וגם לסיפורים אחרים ששורים בצבא וביטחון, מהתקופה של לכם, לא באתי ממקום של ביקורת, אלא להפך. אני מקנה במי שצנח במתלה. אני אוהב אתכם, אני מפרגן לכם, אתם הגיבורים שלי. עכשיו, כשבא אדם כמוך ואומר, אני מצטער שצנחתי במתלה, בפשעי מלחמה וכל מיני מילים כאלה, אתה מחריב את, את המעט שיש לי בעולם הזה. אין לי הרבה, יש לי מעט שפרסמתי עליו סיפורים, זה לא במקום אגב. אני יכול לפרסם בעיתונים שרצחו שבועים, אתה לא שאלת אותי מה דעתי על זה. אז על מה אתה מדבר? איזה פשעי מלחמה? מה שקרה לי הוא שאימצתי לי עם השנים, בעיקר אחרי 67, אחרי שהתחיל הכיבוש, אחרי שהפכנו להיות עם שולט על עם אחר. אז השפיעו עליי שני דברים. העברי שלי כמשפחתי, שהיא יוצאת גרמניה, כן, שהיא ברחה מגזענות, שהיא ברחה מפשיזם, שהיא ברחה מאפליה. זה פן אחד. הפן השני זה עברי הצבאי, שפתאום ראיתי אותו באור אחר, לא באור הירואי, כן? אני לא חושב שללכת למלחמה זה גבורה, זאת טיפשות, לא גבורה. אני חושב שאני האיש היחידי בארץ שאני יכול להגיד את זה על עצמו, אני לא מכיר עוד אחרים כאלה שעשו באמת מהפך אמיתי ועמוק. אני קורא לזה המהפך מהמיתלה ליש גבול, סרבני מלחמת לבנון ואחר כך סרבני השטחים, ומרפול לבנונו. את רפול, אהבתי אהבת נפש. הוא היה מ"פ שלי בקורס מ"כים, היינו יושבים בלילה מצביב למדורה, והיינו שומעים את הסיפורים שלו מתקופת הפלמ"ח. הוא היה איש בלתי אמצעי, אהבנו אותו אהבת נפש, הערצתי אותו הערצה אדירה. אז לכן, כשהוא היה במלחמת לבנון ולקח חלק בפשעים, אז היה לי קשה לכתוב מכתב ליועץ המשפטי ב-82 ולהגיד, האיש פושע המלחמה, צריך להעמיד אותו לדין, אני מבקש ממך להעמיד אותו ואת שרון לדין. פעם רפול היה איש שהרצתי אותו, היום זה רבנונו, זה האיש שהוא בשבילי מהווה מודל להערכה ולחיקוי, אם תרצה. באמת, איך אפשר במונחים, בוא נשתמש, לא נשתמש במילים לאומיים ואחרים, אבל מונחים כמעט אנושיים, לעשות מוונונו גיבור? החשיבות של וונונו זה שהוא אימת במסמכים ובעובדות שלא יודעות לנו מראש את מה ששיערנו מקודם. זו הייתה תרומתו הגדולה, שישראל תמיד אמרה, אנחנו לא נהיה הראשונים, הרי ישראל שיקרה אותנו, איתנו את האזרחים, אנחנו לא אמורים לדעת שיש לנו נשק גרעיני, אנחנו לא נהיה הראשונים להכניס נשק, זאת אומרת, על מה, אין בכלל על מה להיאבק, כי הרי אין לנו נשק גרעיני, לא נהיה הראשונים. בא בנונו ואמר, לא, משקרים אתכם, הם הראשונים, ישראל כבר הכניסה נשק גרעיני לאזור, היא כבר, יש לה מאגרים אדירים פה ושם בתוך המדינה הקטנה הזאת, חשוב שתדעו את זה. ולכן אני חושב שהוא עשה שירות אדיר לאנושות ולישראל, ולכן אני חושב שהוא גיבור תרבות ואדם שזכאי לפרס ישראל, והוא לא במקרה קיבל את פרס הנובל האלטרנטיב ופרסי שלום, את פרס השלום הדני, והוא מועמד השנה לפרס נובל, ואתה יכול את ראשך... אני ממש לא רואה את קצב נותן לו פרס יום עצמאות. לא ישראל של היום. אלטרנטיבי. כן. גדעון. תשמע, קודם כל, אני לא מאמין לאנשים שמייחסים לפעולות של עצמם
אידיאולוגיות גדולות. אני לא יודע למה ואנונו מסר את סודות הגרעין שלנו, אבל זה בטח בגלל... שם בטיים, של העיתון. לא משנה, לקוש על האמא שלו. בסדר. למה הוא מסר את הסודות האטום או את הגרעין? אני, יכול להיות שמישהי לא נתנה לו בלילה. אני לא אוכל כל הסיפורים האלה שהוא רצה להציל את האנושות. אתה לא מכיר בכך שאנשים, יש אנשים שפועלים מתוך מניעים אצילים, מתוך איזה, מתוך תחושה של חובה נאמר לאנושות, לרעיון. גדעון, לרבות, אין דבר כזה? לרבות לא במקרה שלך. בנונו נהג על פי האתוס שלנו, אנחנו פה שלושה עיתונאים, והאתוס שלנו אומר שחובה לחשוף כל דבר שמביא נזק לאנושות, שמביא נזק לנו כבני אדם, כשאנחנו רואים עובד מדינה שרואה דבר נורא והיום מתרחש במשרדו, שמסכן אותנו, והוא חושף את זה לעיתונות, אנחנו אומרים, ככה צריך להיות. זה סוד שהיית חייב... רגע, חכה. רגע, גם אם הדבר הזה, עכשיו, הנשק יום הדין, כן, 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 בדיוק. המובן בחרון שלנו, עכשיו, כשאנחנו בסכנת השמדה... שים לב. עכשיו, קודם כל, אני מתקומם נגד האתוס השקרי הזה שאנחנו בסכנת השמדה. לא אמרתי שאנחנו עכשיו בסכנת השמדה. לא, אני אומר לך אותו. זאת לא סיטואציה בלתי אפשרית. אנחנו לא בסכנת השמדה, אנחנו מסכנים אחרים בהשמדה, ומסכנים את עצמנו בהשמדה. אני נגד נשק גרעיני. אני חושב שנשק גרעיני זה נשק יום הדין גם כלפי עצמנו, זה נשק התאבדותי, זה אושוויץ עצמית. ואנונו עשה את תפקידו כאזרח, הכרח תוכיח את המתחק כתוב בתנ"ך. ולכן אני חושב שמה שבנונו עשה, הוא לא הלך ומחר את הסודות לשירות ביון של מדינה אחרת, הוא הלך לעיתונות. זה אתם כעיתונאים צריכים להיות הראשונים לברך על כך. הוא אמר לעיתונאים, זה מה שישראל עושה, שתדעו לכם, אתם אזרחי ישראל ואזרחי העולם, ישראל הופכת את אדמתה הקטנה למצבור אדיר של נשק השמדה המוני, גרעיני וכימי וביולוגי. אתם בוודאי מכירים את גדעון הלוחמני, הנחוש, שלא מפחד מעימותים, נלחם בעוולות, ולא חוסך שבטו מאף אחד. אבל ישנו בגדעון צד נוסף, שלא תמיד בא לידי ביטוי בכתיבתו ובדיבורו, וזה הצד העדין, הרגיש, שאנחנו בתור משפחתו וילדיו מכירים מאז ומתמיד. כאשר גדעון נמצא בחיק משפחתו, הוא פושט מעליו את חליפת הלוחם וחושף את פניו האחרים, אם זה בקלות בה הוא צוחק, מתרגש ואף דומע, בשיחות ובסיפורים המרתקים, שהרי גדעון הוא אנציקלופדיה היסטורית מהלכת, או כאשר ליבו נמס כשנכדותיו משחקות ומחבקות אותו. נכון אבא, נתת מעצמך 100% לאורך השנים, בעשייה הפוליטית והעיתונאית. אנחנו עוד זוכרים בתור ילדים את הציפייה לגלויה נוספת שנקבל ממך כאשר נסעת למסע הרצאות חובק עולם של מספר חודשים בשנות ה-80. זוכרים גם את הרמות העיתונים שנערמו עד לגובה התקרה. היית מסמן בעת האדומה שלך כל מאמר או משפט שדרשת התייחסותך, ואחר כך ישבנו ביחד כל המשפחה בחדווה וגזרנו את המאמרים שסימנת. אבל בשום שלב לא שכחת לתת גם לנו 100% מעצמך. אנחנו גאים בך על עשייתך לאורך השנים. עצב העובדה שאנחנו והדורות הבאים נוכל להיפגש עם המחשבות והרעיונות שלך דרך כתביך היא בהחלט מתנה גדולה. וכולנו תקווה שיום יבוא והמאבקים שלך ושל חבריך יישאו פרי. אתה עבורנו מקור לגאווה וזה כבוד גדול מבחינתנו ללוות אותך בעשייתך. אז ברכות חמות, עוד רגע, על הספר שמאפשר טעימה מכתיבה בלתי מתפשרת, שמשקפת את הערכים האוניברסליים שאתה מפיץ באמצעות המיקרוקוסמוס הישראלי ורטיפת הצדק שהנר לרגליך. אוהבים אותך. הזכירה את זה קודם תמר פלג, הכרנו הרבה שנים קודם, אבל ההיכרות בינינו מיקה והתחזקה כשגדעון החליט שהוא תומך בי לרשימת מרץ לכנסת, התפקד למרץ, אחר כך הוא התפקד למרץ כדי לתמוך בי להתמודד לרשות מרץ, ומי שמכיר את גדעון יודע מה הייתה המשמעות בשבילו, עמדה על זה כבר קודם תמר, להתפקד למרץ, והוא כתב למה צריך להצביע עבורי,
ובסוף אני עומדת בראשות מרץ, לא גדעון, זה לא צלח לו, לא הצליח לו, וזה מרגש אותי שהיית שם ברגעים האלה, ותמכת תמיכה מלאה, מלאה, בכלל בלי... אין לי מילים, אני... זה דברים שזוכרים וסוחבים ולא שוכחים, כמו שלא שוכחים מי שלא תמך דרך אחת, סתם. חשבתי כשהוזמנתי לכאן, ותודה על ההזמנה, מה אני אגיד על גדעון, ובטח עוד הרבה אנשים ידברו עליו, וככה כתבתי לי, אמרתי, גדעון הוא מהאנשים האלה שההגדרה פעיל שמאל מתייחסת אליהם, וזה תיאור ממש ממש מדויק, כמו שהוא ממש ממש מטעה. הוא מדויק כי גדעון הוא בהחלט פעיל, תראו את הספר, אני עוד לא קראתי, הספר שהוא כתב, הוא מושחז, הוא חד, הוא בהחלט איש שמאל, אבל יותר משהוא פעיל שמאל, הייתי אומרת שגדעון הוא פשוט מאותם האנשים שלא יודעים לשתוק מול עוול. עכשיו, אני לא יודעת אם תיארו, וכולם מכירים אותו לאורך השנים, את כל המאבקים שלו, לדו-קיום, נגד האפרטהייד, נגד נשק גרעיני, תקצר העירייה, באמת מלתאר את כל המאבקים. אבל אני בחרתי בדברים שלי כאן הערב להתמקד במשהו, בסוגיה אחת, או אולי בנקודה אחת, שגם הוזכרה בסרטון שראינו עם רונל פישר, איך חולפות השנים, הייתי אומרת. והסיפור שאני רוצה להתייחס אליו בעצם רלוונטי גם היום, הכל רלוונטי גם היום. גדעון, אני לא יודעת אם דיברתם על זה, איחרתי ברבע שעה, בכלל חשבתי שזה בשמונה, אז אני מתנצלת, אבל גדעון פוטר ממרכז ההסברה במלחמת לבנון הראשונה, כשהוא כתב מכתב למערכת בשמו הפרטי, הוא הזכיר את זה קודם לגבי רפול, ובמכתב הוא מתח ביקורת חריפה על המלחמה, כמו שהוא רק יודע, והוא אמר במכתב הזה, אני מצטטת ציטוט חלקי, אני פונה אליך, הוא פנה ליועץ המשפטי לממשלה, אני פונה אליך בדרישה להעמיד לדין את שר הביטחון אריאל שרון והרמטכ"ל רב אלוף רפאל איתן ועוון סיוע לרצח, זה היה בימים שעוד לא הייתה ועדת החקירה, הולכות ומתרבות העדויות, אני ממשיכה ומצטטת, הקושרות את השניים לטבח הנורא שהתרחש ערב ראש השנה האחרון במחנות הפליטים הפלסטינים סברה ושתילה בבירות, ומה שקרה במחנות הפליטים, כותב גדעון, הוא פשע מלחמה, ומי שמסייע לפשע לא ייתכן, הדעת אינה סובלת זאת, כי ימשיך להלך חופשי בעמדות השררה מבלי לתת את הדין על פשעם. זה חלק מהציטוט. עכשיו, בעקבות הדברים האלה של גדעון, בעקבות פרסום המכתב, הוא עמד לדין משמעתי על סמך החוק שאוסר על עובדי מדינה, ואני רוצה להתמקד בחוק הזה, חוק שאוסר על עובדי מדינה למתוח בפומבי ביקורת על הממשלה. יש חוק כזה. קוראים לזה חוק התיוג, הוא משנת 59. איזה חוק? התיוג. תיוג. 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 כן. חוק התיוג. עכשיו, כמו שאתם יודעים, בית הדין המשמעתי ציווה לפטר את גדעון מתפקידו לאלתר. הוא גם פסל אותו מלכהן לצמיתות בשירות המדינה. שלל ממנו את כל הזכויות הסוציאליות, גדעון ערער, אני מקצרת, ערער לבית המשפט העליון, והשופט שם גר בזמנו, אמנם אישר את הפיטורים, הוא השיב לו את הזכויות הסוציאליות שלו, אבל בעצם הוא לא חזר יותר לשירות המדינה, ועד היום קיים בספר החוקים, החוק שאוסר על עובדי מדינה, למתוח ביקורת ולהפגין נגד מדיניות הממשלה. אני רוצה לשתף אתכם, בשני משפטים ממה שהחוק הזה קובע, החוק הזה אומר שאסור על עובד באיזו דרגה שהיא לבקר בצורה מעליבה או פוגעת את הממשלה במשרדיה, ובכלל זה את מדיניותה, בין אם זה במסיבת עיתונאים, ברעיון עיתונאי, בנאום במקום פומבי, בשידור, בעיתון, בספר וכו' וכו'. עכשיו, מה שנורא בחוק הזה, שהאיסור הזה קיים גם אם הביקורת בכלל לא קשורה למשרד בו עובד העובד. זאת אומרת, אפשר לחשוב, אני לא יודעת אם זה הגיוני, אבל נניח שעובד משרד החוץ או מנכ"ל משרד החוץ לא ימתח ביקורת בפומבי, אני חושבת שכן, אבל נניח שלא ימתח בפומבי ביקורת על מדיניות החוץ, או עובד משרד האוצר לא ימתח ביקורת בפומבי על מדיניות האוצר או על המדיניות הכלכלית, אני חושבת שכן, אבל נניח. אבל המשמעות של זה, בעצם האבסורד הוא, שאם נניח אני עובדת במשרד החינוך, אני עובדת מדינה,
בשירות הציבורי. אסור לי בכלל למתוח ביקורת על מדיניות החוץ של מדינת ישראל, על המדיניות הכלכלית, או בכלל כל תחום אחר שלא קשור במישרין לעבודה שלי במשרד, או לצורך העניין של אותו עובד או עובדת משרד החינוך. אסור להעליב את מדינת ישראל. מעליבים את מי? פוגעים במי? הביקורת על המדיניות של ישראל היא מעליפה? היא פוגענית או שהמדיניות היא פוגענית? כאילו יש איזו הזיה שאפשר יהיה להחזיק עם שלם, מיליונים, קרוב לחמישה עשורים, בלי זכויות, בלי ריבונות, אי אפשר למתוח ביקורת על מדיניות הכיבוש, אי אפשר לשלוח מכתבים שמבקרים את המדיניות הזו, כי מדינת ישראל מרשה לעצמה להיעלב מכל ביקורת. מי שמעז בכלל לדמיין איזושהי מציאות אחרת, או לחתור אליה, בכלל מוצא את עצמו עובר על החוק. הרי זה לב ליבו של חופש הביטוי, אני רואה את האנשים שיושבים פה, עכשיו אני קולטת יותר מקרוב, חברות וחברים ותיקים שחלקם לא ראיתי הרבה זמן, אני לא צריכה להגיד לכם מה לב ליבו של חופש הביטוי, במקרה הזה של אדם עובד מדינה, הוא לא יכול לבטא עמדות שחורגות מהקונצנזוס, גם אם זה עמדות שאני חושבת שאולי קשה, ציפור נפשה של המדינה נפגעת, קשה לה לשמוע. והדבר המדהים הוא שכשעכשיו גלגלתי ככה וחשבתי מה אני אגיד על גדעון, פתאום קלטתי שעברו 30 שנה ומאז אותו תקדים, וזה היה תקדים שגדעון פותר, ובעצם מאז אותם 30 שנה שעברו, מעבר לעוול האישי שנגרם לגדעון בזמנו, החוק הזה נשאר עדיין בספר החוקים, מחתים את ספר החוקים, וזה מקומם שבעתיים, כי אנחנו רואים שבאותו זמן, כשעובדי המדינה, נניח גדעון ספירו, מותח ביקורת על מדיניות הממשלה או על מלחמת לבנון, או על הטבח בסברה ושתילה והאחריות של ראשי המדינה לטבח הזה, באותו זמן, למשל, אנחנו רואים רבנים מסיתים, מתגזענים על פלסטינים, קוראים קריאות שלא להזכיר דירות לאזרחי ישראל הערבים, קוראים לחיילים לסרב פקודה בפינוי יישובים, ומערכת אכיפת החוק מגלה איזושהי סלחנות, מין רפיסות ביחס אליהם. זאת אומרת, לא שמעתי? נכון, ציפור, את מתכוונת שציפור נפשה של המדינה לא נעלבת, לא נפגעת. עכשיו, הדבר המקומם הוא שיש עובדי מדינה ויש עובדי מדינה, ומתברר שאומנם לרבנים אין חסינות בחוק, גם אם הם עובדי מדינה, כמו שהיה גדעון, אבל בעצם דה פקטו הם מעל החוק, אבל כשגדעון השמיע את הביקורת שלו אז וברבות השנים על המדיניות של ממשלת ישראל ואחרים שמבקרים את המדיניות של ממשלת ישראל שהופכת אותנו למדינה מסוגרת, פרנואידית, אתנוצטרית, כל מה שמילון המושגים יכול להכיל, אז המדינה נוקטת בפרקטיקה של סתימת פיות. אני רוצה לעדכן לפני שאני מסיימת שהחלטתי בעקבות ההכנה שלי אל הדברים היום להביא לשינוי החוק, אני מקווה שאני אצליח, אני לא סגורה על זה, לא יכול להיות שעובדי מדינה לא יכולים להביע את עמדתם במדינה מתוקנת, אולי לא כל כך מתוקנת, ואני רוצה לסיום להגיד מירי וגדעון, אני חושבת שיותר משאפשר להגיד עליך שאתה פעיל שמאל ויותר מזה שאתה לא יודע לשתוק, בעיקר אתה בבסיסך אדם שלא יודע להתייאש, ואני חושבת שזה נותן לנו את הכוח הזה, וזאת ההוכחה שאין לנו פריבילגיה להתייאש, אין לנו את הפריבילגיה להרים ידיים, בגלל זה אנחנו חוגגים איתך כאן היום, אנחנו אוהבים אותך, אני אוהבת אותך, אתה השראה בשבילנו, ותודה רבה, תודה רבה. עוד ראש הממשלה עליך להבין, אני לא כאן בשביל לראות בבני אדם. לא, אל תכעס עליי, אך לא אסכים ללכת, רשום זאת לפניך, אני אריק ודי. נולדתי לראות כיצד הורגים את אבא, אחי מקרב לא שבו ובני בכתה בלי סוף עד שירדה בור קבר, עכשיו היא כבר מעבר,
גזלו את נשמתי, גנבו לי את אשתי, את כל הזיכרונות. מחר בטרם אור אגיף דלתי לנצח על שנות חיים שמתו, הביתה לא אחזור. הוציא את כל ימיי על פני דרכי המלך, היה נודד והלך ולבריות אומר. סרבו פקודה כולכם, המלחמה נפשעת, אל תתגייסו אף פעם, סרבו להילחם. אם כבר נותנים פה דם, תיתן אתה הכל, אתה נועם גדול, כבוד ראש הממשלה. אם תבקשוני עוד, אמור נא לבולשת, שאין